אבא, אני צריך לדבר איתך על משהו חשוב. אפשר? כך אמר עידן בן ה-16 לאבא שלו. לאבא כבר תקופה היה חשש שזה עומד לקרות. הם התיישבו בסלון, ועידן אמר, אבא, החלטתי שאני בוחר להיות חילוני. ואני מבקש שלא תנסו להשפיע עליי. זאת ההחלטה שלי ותכבדו אותי. שיחה הסתיימה ואבא נותר ללא מילים. מה עושים? הוא שם לב שבתקופה האחרונה היה איזו הידרדרות רוחנית אצל הבן שלו, אבל הוא קיווה שזה לא יגיע עד לכדי זה. חלפו כמה ימים, ואבא שם לב שעידן קם בבוקר לתפילה. ואחרי הארוחה הוא מברך, והכיפה עדיין על הראש, וכך עובר שבוע, והוא עושה כל מיני דברים שלא מתאימים למישהו שהודיע שהוא בחר להיות חילוני. בסוף הוא לא התאפה. והוא קרא לבן ואמר, עידן, אפשר לדבר איתך רגע? תגיד, מה קורה? אמרת לי לפני שבוע שהחלטת להיות חילוני, ואני רואה שאתה ממשיך לשמור ולעשות ולברך ולהתפלל, אז מה? אמר לו הבן שלו, אבא, כי קודם אתה ספרת לי עבירות, עכשיו אתה סופר לי מצוות. העולם שברא אלוקים הוא מורכב, וכך גם בני האדם שבתוכו. יש המון טוב ויש גם רע. יש הרבה יתרונות ויש גם חסרונות. השאלה הקריטית היא במה אנחנו בוחרים להתמקד. האם אנחנו סופרים לילדים שלנו עבירות או שסופרים להם מצוות? האם אנחנו מסתכלים על מה שלא עובד או שאנחנו מעריכים את מה שכן פועל כמו שצריך? ויש לזה גם השלכות. אם אנחנו מתמקדים ברע, זה מעצים את המקום שלו. אם אנחנו מתמקדים בטוב, זה מגדיל את המשקל שלו. ככה, אנחנו גם רוצים שריבונו של עולם יתייחס אלינו. גם בנו יש טוב ורע, שמשמשים בערבוביה. אנחנו רוצים שאלוקים יסתכל על הטוב שבנו, וידון אותנו לקו זכות. כך גם אנחנו. נעשה עם הילדים שלנו, נעשה עם העם שלנו, נעשה עם העולם שלנו. די לספור עבירות. בואו נתחיל לספור מצוות.